אז מה אלדד יניב וחבורתו יאמרו עכשיו? שזה היה שלט קטן, שהם לא ראו אותו? אולי ירחיקו לכת ויאמרו שזאת המצאה שלא היה? הרי גם הטענה הזאת נשמעה בעבר על שלטים אחרים בהפגנות שלהם. הפעם כנראה שזה לא יעבוד. BDS, תנועת החרם נגד ישראל, הנה זה בולט, מואר, צבעוני, לא משתמע לשתי פנים. בלב ליבה של ההפגנה אתמול בתל אביב, מול תיאטרון הבימה, בהצגה השבועית של השמאל. שונאי נתניהו זה כבר בקטנה. כאן מדובר באוכרי ישראל, פשוטו כמשמעו. מה הפלא שהתמונה הזו שהפכה לסמל ההפגנה אתמול, זכתה מיד לחיבוק מתנועת החרם שמושבה בדרום אפריקה? הנה, בפוסט שהם מפרסמים הם כותבים, מה הופך את התמונה הזו לעוד יותר מיוחדת? האנשים שנשאו את שלטי ה-BDS בתל אביב הם ישראלים בעצמם. אז מה, רק BDS, רק מפגן ויזואלי אחד בודד שהסתנן להפגנה הזאת? לא, לא רק זה. כן, שמעתם נכון, מוות לציונות. ההפגנה אמש בתל אביב היא המופע המשודרג של הקרקס שנדד אחרי שנה של מופעים שבועיים בפתח תקווה, ואת אייבי בנימין, אחד האבות המייסדים, כבר הכרנו כאן לפני כמה חודשים, כשראינו כיצד בעמוד הפייסבוק שלו, הוא הביא את התמונה הזאת של ראש הממשלה נתניהו בגופו של הפושע הנאצי הרמן גרינג, ואחרי דבר כזה, במקום להתבייש בעצמו ולצלול לתהום השכחה, לאייבי בנימין יש טענות. אני מתבייש שמפלגת שלטון אומרת, בכלל עושה את ההשוואה הזאת בין הפגנות בוואדי ערה ובין הפגנות בעולם בשריפת גלים ולבין הפגנות שהן נגד שחיתות, שהן לא קשורות לימין ושמאל. מני נפתלי יוזם מההפגנות, הוא הצביע ליכוד. ויש אצלנו הרבה מאוד אנשים, גם בפתח תקווה כשהיינו וגם היום, שהם מצביעי ימין ממוכזבים. מצביעי ימין מאוכזבים. אין ספק ששלטים של BDS בהפגנה, קריאות מוות לציונות, זאת דרך מצוינת, דרך מצוינת לשכנע מצביעי ימין מאוכזבים. ובכלל, מה חושב יושב ראש מפלגת העבודה אבי גבאי על המפגן האנטי-ישראלי הזה אמש? אנחנו לא יודעים. בעמוד הפייסבוק שלו מצאנו עידוד לצעירי העבודה שיצאו להשתתף בהפגנה הזאת. יש גם גינוי לליכוד לתגובה שהוציאה להפגנה, אבל על BDS ומוות לציונות, שום מילה. לילה בהפגנת השמאל בתל אביב, שלט ענק של BDS, קריאות מוות לציונות, פלסטין תשוחרר מהים עד הנהר, ולהשלמת התמונה יש גם כפייה שם על הצוואר. ספרו לנו עוד על מצביעי ימין מאוכזבים. זאת כבר לא אכזבה מנתניהו ואפילו לא שנאת נתניהו. קוראים לזה שנאת ישראל.